6 עצות מבוססות מדע להורדה באחוזי השומן ולהוספת מסת שריר. בסרטון הזה אדבר איתכם על 6 דברים שאם אתם לא עושים בדרך שלכם, אתם יכולים בדרך להרזיה לאבד מסת שריר. וכשאנחנו מאבדים מסת שריר, המטאבוליזם שלנו יורד. קצב חילוף החומרים ובעצם קצב שריפת השומן מועט יותר, ואנחנו לא רוצים את זה. ואז מה שקורה זה שכל הכסף וכל הזמן וכל המאמצים שהשקענו יורדים לטמיון. ומה שקורה בדרך כלל במצב שמאבדים במשקל, זאת אומרת אנחנו מורידים במשקל אבל אנחנו גם מורידים במסת השריר, מה שגורם לנו אחר כך להיות במצב ירוד יותר מבחינה נפשית, מבחינה מנטלית, ואז אנחנו אוכלים יותר ואז אנחנו עולים שוב, ומה שקורה זה שאנחנו נכנסים לתוך הרכבת הרים הזאת של לרדת במשקל ואחר כך לעלות במשקל, לרדת ולעלות בלי סוף. ואני יודע, זה גם נפשית, גם פיזית, זה מאוד מאוד מתסכל, מביא אותנו למקום שאנחנו לא רוצים להיות בו. מה שאני אומר, להפסיק עם דיאטות זמניות. אני אומר שדיאטות זמניות יכולות לעבוד בצורה זמנית. אם אנחנו ניקח את זה ונעשה אורח חיים בריא, תקין ומקדם שריפת שומן, אנחנו בדרך להצלחה ואנחנו גם לא ניפול. אנחנו נשמור על מסת השריר ונוכל לעשות את זה לאורך כל החיים. וחשוב מאוד שתעשו את זה בצורה שמותאמת לכם. לי באופן אישי יש משקל שאני טוב איתו. מה זה אומר? אני קורא למשקל הזה משקל מבסוט. שהוא 76 קילו ו-84 קילו. בין המשקלים האלה אני מבסוט ובדרך כלל אני במסת שריר מספקת ואחוזי שומן טובים למשקל שלי לאיך שאני רואה את עצמי. וכמובן יש את המדדים האחרים, מדדי הבריאות, דם וכל הבדיקות האחרות, שאני רואה שאני בטווח הבריא והשמח, אז אני מבסוט. תקשיבו טוב טוב ואפילו תיקחו דף ועט ורשמו לפניכם את 6 הדברים שאני הולך להגיד עכשיו בצורה מאוד מפורטת ומאוד מקיפה. והעצה האחרונה היא החשובה ביותר, כי אם אנחנו עושים את כל 5 העצות, זה טוב מאוד, אבל אם אנחנו לא מקפידים על העצה השישית, אנחנו יכולים לעשות אפקט שפחות ישפיע עלינו מבחינת שריפת שומן אפקטיבית מהירה, ובאמת מה שאנחנו רוצים להשיג. העצה הראשונה זה להיות בגירעון קלורי. אוקיי, לפני שאתם מחבים והולכים לי פה, אני רוצה שתבינו, אני לא סופר קלוריות, ואני גם לא מדריך לספור קלוריות. אנחנו עושים את זה בצורה אינטואיטיבית. אנחנו עדיין צריכים להיות בגירעון קלורי כדי לרדת במשקל. לא משנה איך תסובבו את זה, זה תמיד ככה. זה כמו שיש חוק גרביטציה, ככה זה עובד. גירעון קלורי שווה הורדה במשקל. איך אנחנו עושים את זה? איך אנחנו מגיעים לגירעון קלורי? יש כאלה שסופרים קלוריות, ואם נוח לכם לעשות את זה, תמשיכו, תהיו במקום שנוח לכם להיות בו. אם אתם כמוני ואתם מעדיפים לעשות צום לסירוגין, תעשו צום לסירוגין, זה יכול לגרום לכם להיות בגירעון קלורי מבלי לחשב. כמובן שיש עוד כמה צעדים, אבל צריך לשים לב שקלוריות נכנסות, קלוריות יוצאות, אנחנו חייבים להיות בגירעון. אפילו יש אנשים שנגיד להם רק לא לאכול מ8 בערב, וזה כבר יגרום להם להיות בגירעון קלורי, וזה יכול לפתור לנו גם את בעיית נשנשת הלילה, כי נשנשת הלילה זה משהו שמאוד מאוד מזיק לתהליך ירידה במשקל. העצה השנייה זה להוריד סוכר ואלכוהול. נכון, אפשר לעשות ספירת קלוריות ואפשר לחשב את צריכת האלכוהול והסוכר ולעשות גירעון קלורי, אבל אם אנחנו מכניסים את הסוכר ואת האלכוהול ובודקים מה הוא עושה לגוף שלנו, הוא גם מפריע לנו לכבד, הוא גם מקפיץ לנו אינסולין, וגם לסוכר וגם לאלכוהול יש תפקיד מאוד שלילי על הכבד שלנו, ואנחנו לא רוצים לפגוע בכבד שלנו, כי הכבד הוא אחד מהאיברים הכי חשובים שאנחנו רוצים שיהיו לטובתנו בתהליך ירידה במשקל. כשאנחנו שמים לב איפה הסוכר והאלכוהול מתגנב לנו במזון או באורח החיים שלנו, אנחנו שמים לב איך אנחנו יכולים להוציא אותם מהחיים שלנו ולחתוך אותם. וכשאנחנו מורידים סוכר ואלכוהול, יותר קל לנו לאבד שומן בטני, ושומן בטני זה השומן המסוכן ביותר לבריאות שלנו. מי שעוקב אחריי ורואה סרטונים נוספים שלי, יודע שאינסולין הוא הורמון האגירה, והוא הורמון שעושה לנו 2 פעולות שאנחנו לא רוצים להגיע אליהם.
דבר ראשון, הוא מעלה לנו את האגירה, זה אומר שאנחנו אוגרים יותר כשיש לנו אינסולין למעלה. הדבר השני זה שהוא אוחז בתאי השומן, והוא לא נותן להם להשתחרר. הוא בעצם גם אוגר וגם מונע ממנו לשרוף שומן בצורה יעילה ובצורה מהירה שאנחנו רוצים להיות בה. זה אומר שאנחנו רוצים להפחית את הדברים שגורמים לנו לעלייה של אינסולין. סוכר מעלה לנו את האינסולין, אז אנחנו רוצים להפחית בו, ואנחנו רוצים להפחית גם במספר הפעמים שהסוכר עולה, ובעצם כשהסוכר עולה, הגוף שלנו מפריש אינסולין, ואז האינסולין עולה, ואז יש לנו יותר בעיה ויותר קושי להוריד במשקל. מי שסוכרתי ויש לו מד סוכר רציף, יכול להבין איזה מזון גורם לו לעלייה של סוכר, ובכך לעלייה של אינסולין. מי שלא יודע ומי שלא סוכרתי, צריך להבין, כשאנחנו אוכלים מזון שיכול להיות תמים כמו תירס, הוא יכול לעלות לנו ולהקפיץ לנו את האינסולין לשמיים, וככה זה יכול להיות לנו לרועץ בתהליך של ירידה במשקל. צריך להבדיל בין שוני בין סוגי הסוכר. יש לנו פרוקטוז ויש לנו סוכרוז. בעוד שגלוקוז נמצא באורז, פסטה, תפוח אדמה, שיבולת שועל ולחם, יכול להיות לשימוש בתאים שלנו, יש לנו את הפרוקטוז, והפרוקטוז לא יכול לשמש אותנו בכל התאים, הוא צריך לעבור דרך הכבד, והוא צריך להתעכל בכבד. זה אומר שפרוקטוז נכנס לנו לגוף, הכבד צריך לעבוד. פרוקטוז נמצא בפירות, והוא נמצא במזון מעובד, והוא נמצא במיצים, וככל שיש לנו יותר פרוקטוז שאנחנו מכניסים פנימה, אנחנו גורמים לכבד לעבוד קשה יותר. ואם אנחנו תמיד מפציצים את הכבד שלנו בפרוקטוז וגם עם אלכוהול, שני הדברים האלה יכולים להוביל אותנו לכבד שומני, וכבד שומני זה כבד שלא מתפקד היטב, ותזכרו, אנחנו צריכים את הכבד שלנו שיתפקד טוב אם אנחנו רוצים ירידה טובה באחוזי השומן. אם אתם צעירים, בריאים, פעילים גופנית, אתם כנראה יכולים להתמודד עם פחמימות טוב יותר מאשר אנשים שיש להם בעיות מטאבוליות, כמו כל מיני סוגים של מחלות, סוכרת ודברים אחרים. שימו לב שאתם מתאימים את התזונה שלכם לאיפה שאתם נמצאים כרגע. אני רוצה לדבר על מונח שנקרא תנגודת לאינסולין. תנגודת לאינסולין זה כשיש לנו אינסולין בזרם הדם, זה אומר שאמור להיות לנו פירוק של סוכר מזרם הדם לתאים. אבל הגוף שלנו בעצם לא שומע את זה, לא מרגיש את זה. זה אומר שהגוף שלנו והתאים שלנו מתנגדים לאינסולין, בעצם לא מקשיבים לאינסולין ולא עושים ולא עוזרים לו לעשות את הפעולה שהוא אמור לעשות. המצב הזה של תנגודת לאינסולין הוא מצב שגורם לנו להישאר בעודף משקל או לעצור אותנו מלרדת במשקל, במיוחד לרדת באחוזי השומן. ואנחנו צריכים להבין איפה אנחנו נמצאים ומה אנחנו יכולים להתיר לעצמנו מבחינת סוכרים. לפעמים אנחנו נראה מצבים שכן אפשר להכניס סוכר וכן אפשר להכניס פחמימה, ואני אישית מתיר לעצמי פעם בשבוע לאכול, בעיקר זה גלידה אצלי, אבל גם את העוגה של אמא שלי, וזה בסדר גמור, במיוחד כשאני במשקל מבסוט. תזכרו, כשאתם מבסוטים על המשקל שלכם, על המצב הבריאותי שלכם, אני ממליץ בשיטה שלי לשחרר מדי פעם ולגרום לזה להיות אורח חיים, ולא משהו שאנחנו שומרים עכשיו שבוע, שבועיים או חודש, ואחר כך אתם יודעים לאן זה מוביל. העצה השלישית, כדי להעלות מסת שריר ולהוריד אחוזי שומן, העצה השלישית מאוד חשובה, להעלות צריכת חלבון. אני דיברתי על זה גם בסרטונים קודמים שלי, אתם יכולים להסתכל אחר כך, שכשאנחנו לא מכניסים מספיק חלבון, השריר שלנו לא יכול להיבנות. כמובן, זה גם קשור לאימונים, אנחנו רוצים לגרות את השריר שלנו כדי שיבנה לנו השריר, ואנחנו צריכים לאכול מספיק חלבון. אני רוצה לאתגר אתכם עם שאלה שעכשיו תשאלו את עצמכם. האם אתם עומדים בזה? האם אתם עכשיו מכניסים מספיק חלבון ביום יום שלכם? יש הבדל גדול בין לדעת את המידע לבין תכלס ליישם אותו. חלבונים עוזרים לנו בכמה כיוונים. זה אומר שכולנו יודעים שחלבון בונה לנו את השריר, זה אומר שהשריר שלנו בנוי מחלבון, אז אנחנו צריכים לתאסף חלבון במיוחד אם אנחנו מתאמנים. הדבר הנוסף שחלבונים עושים,
זה שהם מתקשרים עם המוח שלנו. ברגע שאנחנו מכניסים חלבון לקיבה, יש כמה הורמונים שמתקשרים עם המוח ובעצם מדברים איתו. מה הם אומרים לו? אני מדבר על הורמונים שנקראים CCK, PYY ו-GLP1. אולי שמעתם את המונחים האלה, אולי אתם מכירים את ההורמונים האלה. זה ההורמונים שגורמים למוח שלנו להיות שבע ולהיות מה שנקרא מבסוט. חלבונים מורידים לנו גם הורמון שנקרא גרלין. גרלין זה הורמון הרעב. ככל שאנחנו אוכלים יותר חלבון, ההורמון הזה יורד יותר למטה ואז אנחנו פחות רעבים. ופה אני נכנס לעניין הזה של האינטואיטיבי. ככה אנחנו יכולים לאכול יותר חלבון וככה אנחנו יכולים להיות באופן אינטואיטיבי יותר שבעים. וככה אנחנו גם מורידים את הקלוריות היומיות או השבועיות שאנחנו צורכים. אתם זוכרים? גירעון קלורי. בנוסף, יש עוד משהו שחלבונים עושים, יש לחלבונים אפקט טרמי, זה אומר שכשאנחנו מעכלים חלבונים, הגוף שלנו מאבד אותם בצורה שגורמת לו להוציא יותר אנרגיה בעיבוד של החלבון עצמו. זה אומר שלחלבון יש גם אפקט של סובה וגם אפקט טרמי כעיכול של החלבון עצמו. מטה-אנליזה של 18 מחקרים, שתראו כאן על המסך ושתף גם לינק, הראתה שאנשים מעל גיל 50 יכולים לשמר מסת שריר בזמן שהם בתהליך ירידה במשקל כשהם צורכים יותר חלבון. השאלה שמתעוררת כאן, מה עלינו להוריד בדיאטה אם העלינו את צריכת החלבון, את הפחמימות או את השומנים? במצב של גירעון קלורי, העלאת צריכת חלבון והורדת צריכת פחמימות מובילה להפחתה באחסון השומן וירידה במשקל באופן בריא. וגם שימור קומפוזיציית הגוף רק מכך שיש פחות גלוקוז זמין בגוף ואפילו חשוב יותר רמות נמוכות של אינסולין. סוג זה של דיאטה דלה בפחמימות וסוכר, עשירה בחלבון, שומן וסיבים תזונתיים, יכולה לקדם תהליך שנקרא קיטוזיס, או שימוש בשומן כמקור אנרגיה. קטונים או גופי קטון הם תוצרים של פירוק שומן, וברגע שיש לנו יותר קטונים בגוף שלנו, אנחנו מדכאים יותר את הרעב, וכך אנחנו יכולים להיות בגירעון קלורי בצורה אינטואיטיבית. וזה יכול לעזור לנו בתהליך הירידה במשקל וגם בתחזוקה. עם זאת, אם אתם ספורטאים תחרותיים או שאתם ממש מרגישים שאתם צריכים פחמימות, התזונה שלכם צריכה להיות שונה, וכמובן ספורטאים תחרותיים עדיף להתייעץ באנשי מקצוע אם אתם רוצים להגיע ליעדים שלכם. בעוד שכל אדם שונה, אני יודע שאצלי לפעמים המטרה שלי, אם המטרה שלי היא בחינת היכולת הגופנית שלי, יש לי איזשהו בוחן כושר אישי, אני אשתף אותו בסרטון הבא. אני אעדיף לתדלק פחמימות בריאות ערב לפני הבוחן הזה. ואם הייתי ספורטאי פעיל, מה שהייתי בעבר, הייתי מקפיד על תדלוק פחמימות בשגרה שלי כדי למקסם תוצאות. אפשר לחיות בדיאטה דלת פחמימות עם אסטרטגיה לתדלוק פחמימות בזמנים מסוימים. בעיקר סביב האימונים. אני מאמין בגמישות מטאבולית, ויש מונח שאני אוהב להתנסות בו, שנקרא פחמימות לסירוגין, שזה נקרא באנגלית carb cycling. זה אומר לחיות באורח חיים שרובו דל פחמימות, ובזמנים מסוימים להכניס פחמימות. אפשר לחיות בדיאטה דלת פחמימות, או בדיאטה שהיא ברובה דלת פחמימות, ומדי פעם לתדלק פחמימות. מה זה אומר? שאנחנו בדל פחמימה או ללא פחמימה, וסביב האימונים שלנו אנחנו כן משלבים פחמימה. על זה אני מדבר על גמישות מטאבולית, וזה מה שאני עושה. אני כן אוכל פחמימות, ואתם יכולים לראות אותי אוכל כל דבר. אחד הדברים הכי חשובים שאני רואה לנכון, זה בדיוק הסוויץ', ולכן גם קראתי לתוכנית שלי, עושים את הסוויץ'. כי אנחנו עושים סוויץ' לגוף שלנו, מתי שהגוף שלנו יודע להשתמש בפחמימות לאנרגיה, ומתי הוא משתמש בשומן כמקור אנרגיה. כמות הפחמימות שאנחנו צריכים תלוי בעצימות האימונים, אורך האימונים, תנועה לאורך היום, וחשוב גם איך אנחנו מרגישים. במחקרים מראים שהמידע מאוד ברור, שדיאטה עשירה בחלבונים פלוס גירעון קלורי, היא דיאטה אפקטיבית להורדה במשקל ובאחוזי השומן בצורה ברת קיימא ונוחה לביצוע. לכן אני תמיד מדגיש את החשיבות של תיעדוף חלבונים, גם בסדר העדיפות מבחינת בחירת מזון,
וגם בסדר האכילה, ממש מהצלחת, להתחיל עם החלבון. הקצובה היומית המומלצת לחלבון היא 0.8 גרם לכל קילוגרם משקל גוף ליום לאדם בוגר. זה מייצג את המינימום הנדרש כדי להימנע מאיבוד מסת הגוף הרזה, דבר שאנחנו ללא ספק צריכים להימנע ממנו. ראיות ממחקרים, אחד מהם סיקרתי כאן, מראים שצריכת חלבון מעל הצריכה היומית המומלצת יכולה לתמוך במסת השריר ואף לגרום עלייה במסת השריר פלוס כוח. אם אתם לא מתאמנים, וכדאי מאוד שתתחילו להתאמן, כוונו לצריכה של 1.2 עד 1.6 גרם חלבון לקילוגרם משקל גוף, או 30% מהקלוריות למי שסופר קלוריות. אני ממליץ לחישוב הזה לחשב את משקל היעד האידיאלי שלכם, במקום את המשקל בו אתם נמצאים עכשיו, אם אתם צריכים לרדת במשקל. זה אומר שאם אתם עכשיו 100 קילו ואתם רוצים להגיע ל-80 קילו, אנחנו נעשה את חישוב החלבון לפי 80 קילו, לפי משקל היעד. אם אתם מתאמנים ובוגרים, כוונו ל-1.6 גרם חלבון כפול המשקל האידיאלי שלכם. בשביל להגדיל את מסת השריר, מחקרים מראים שאין מה להעלות יותר מ-2.2 גרם חלבון לקילוגרם משקל גוף. שימו לב, יש הרבה מידע ברשת לגבי יותר מדי חלבון יכול לפגוע לנו בכליות, אז אנחנו צריכים לשים לב שאנחנו לא עולים את ה-2.2 גרם חלבון ביום. וכמובן, הסרטון הזה הוא לא לבאדי בילדרים מקצוענים, והם יכולים לעשות דברים אחרים, הם יכולים לצרוך קצת יותר. אם אתם מתאמנים 6-8 שעות ביום, אז הסרטון הזה לא בשבילכם. כל הדאגות ששומעים עליהם ברשת על צריכת חלבון גבוהה שקשורה בבעיות עם תפקוד הכליות, פגיעה בבריאות העצם, תפקוד נוירולוגי וקרדיו-וסקולרי, שזה אומר בריאות הלב והוורידים שלנו, זה לא נמצא בדרך כלל עם הדיאטה מאוזנת. אם לדיאטה יש רכיבי מזון אחרים החשובים לגוף שלנו, אם אנחנו מכניסים את מה שאנחנו צריכים, לא תהיה לנו בעיה עם צריכת חלבון שהיא עד 2.2 לקילוגרם משקל גוף. מחקר שאני אצרף כאן מראה שגם אחרי צריכת יותר מ-2.2 גרם חלבון לקילוגרם משקל גוף לנשים, הראו שאין פגיעה שלילית על בריאות העצמות או הכליות. אנשים עם בעיות ומחלת כליות בסיכון אחר וסיפור אחר, עדיין הם צריכים את המינימום של צריכת חלבון יומית מומלצת 0.8. מחקר שאני אצרף כאן משנת 2019 מדווח כי למרות אי תפקוד תקין של הכליות, הראיות תומכות שצריכת החלבון תהיה לפחות 0.8 גרם חלבון לקילוגרם משקל גוף, זה האידיאלי. אלא אם כן, מידע חדש יצוץ, שווה להיות מודעים למידע הזה, שצריכת חלבון פחות מ-0.8 גרם לקילוגרם משקל גוף תקין, יכולה להיות פוגענית לבריאות שלנו. אם יש לך או לך בעיות עם תפקוד הכליות, אני ממליץ שתתייעצו עם הרופא המטפל שלכם להנחיות ספציפיות לכם. זה לוקח אותנו לעצה הרביעית, שזה לדעת לפחות לתקופה מה צריכת חלבון הנוכחית שלנו, ואם אנחנו צריכים לתקן אותה. ברוב המקרים אנחנו נראה שאנחנו רוצים וצריכים לתקן ולהעלות את רמת החלבון. אנחנו רוצים להגיע ל-1.6 גרם חלבון לקילוגרם משקל גוף הרצוי. כן, הרבה מכם שעוקבים אחרי הערוץ שלי יודעים שאני לא סופר קלוריות ואני גם לא מדריך אנשים לספור קלוריות. עם זאת, הידיעה הזאת של כמה חלבון אנחנו צורכים, איפה אנחנו כרגע על הסקאלה ומה אנחנו צריכים לעשות כדי לשנות, יכולה להיות מאוד מאוד משמעותית. זכרו, אני כאן בערוץ מדריך איך להטמיע הרגלים ואיך אנחנו יכולים להגיע למצב שאנחנו מטמיעים את ההרגלים שאנחנו יכולים לדבוק בהם לכל החיים. זה לא משהו שהוא זמני ואנחנו בגלל זה לא סופרים כל הזמן את הקלוריות ולא מודדים. אנחנו רק מודדים מדי פעם כדי לדעת שאנחנו על הסקאלה במצב הנכון, וכשאנחנו רואים את זה ויזואלית, בהמשך גם אפשר בכלל לא לספור ולא לחשב כי אנחנו רגילים לזה, אנחנו יודעים מה הכמויות, באופן אינטואיטיבי אנחנו נאכל את רמת החלבון שאנחנו רוצים לצרכים שלנו. דוגמה לחישוב חלבון יומי ואיך אפשר לעשות את זה מאוד בקלות.
אם אנחנו שוקלים 100 קילו והמשקל הרצוי זה 80, בוא נגיד ואתה אדם ששוקל כרגע 100 קילו, אתה רוצה להגיע ל-80, אנחנו נחשב לפי ה-80. אז אנחנו עושים חשבון מאוד פשוט, 80 כפול 1.6, ואנחנו נגיע ל-128, אחר כך אנחנו עושים 80 כפול 2.2, נגיע ל-176, וזה בדיוק הטווח שאנחנו רוצים להיות בו, בין 128 גרם חלבון ל-176, זוהי צריכת החלבון המומלצת עבורך, אם אתה רוצה להגיע ל-80 קילו. וחשוב ש-80 הקילו, המשקל יעד הזה שקבענו, הוא יהיה משקל ריאלי גם לגובה שלנו. אם זאת פעם ראשונה שאתם שומעים את המספרים, והמספרים האלה נראים לכם מוגזמים מבחינת צריכת החלבון הנוכחית שלכם, איך אנחנו יכולים להגיע לזה ואיך אנחנו יכולים להבטיח שאנחנו מגיעים לצריכת חלבון מספקת. אפשר להגיע למטרה הזאת גם אם אתם מבצעים צום לסירוגין, שזה משהו שאני מבצע, ועדיין מגיע לרמת החלבון המספקת. בימים מסוימים מאוד קשה להגיע לזה, אז אנחנו צריכים לשים לב מה אנחנו אוכלים בחלון האכילה. אם בחלון האכילה שלנו אנחנו רק אוכלים פעמיים, ואנחנו לא מגיעים לרמת החלבון המספקת, אז אנחנו נצרף עוד פעם אחת בין הארוחות, איזשהו סוג של נשנוש חלבון. זה לא נשנוש סתמי, זה נשנוש אסטרטגי. מה זה אומר? שאני מעדיף שתכניסו יותר חלבון, בארוחה שארוחת ביניים בין שתי הארוחות האלה, על מנת שתגיעו לצריכת החלבון המספקת, על מנת שהחלבון יעשה את הפעולות שלו, גם ברמת הסובה, גם ברמת תחזוקת השריר, וכל הדברים האחרים שחלבון עושה ועוזר לנו להגיע למשקל היעד שלנו בצורה מהירה יותר. צריכת חלבון מספקת תביא לנו גם מספיק חלבון שנקרא לאוצין. לאוצין זאת חומצת אמינו שבלעדיה אנחנו לא יכולים לבנות מספיק שריר ואנחנו לא יכולים לתחזק את עצמנו מספיק טוב. בלי להיכנס לכל המידע, אם אנחנו אוכלים מספיק חלבון ממגוון מקורות, אנחנו מגיעים לדבר הזה. וכשאנחנו קובעים לעצמנו שבכל ארוחה, כולל ארוחת הנשנוש, אנחנו אוכלים בין 25 ל-40 גרם חלבון, אנחנו מגיעים למספיק לאוצין, מספיק חלבון, וזה מה שאנחנו צריכים להגיע בכל ארוחה. לגבי לאוצין, אנחנו צריכים להגיע ל-2.2 גרם בארוחה כדי להגיע לאימפקט הזה. ובשביל להגיע לזה, אנחנו פשוט אוכלים מספיק חלבון ממגוון מקורות ואנחנו נגיע לזה. ושימו לב, אם ניקח רק לאוצין, או עכשיו תלכו ותקנו תוסף של לאוצין, ובלי לתסף את שאר חומצות האמינו, זה אומר אוכל. אני יותר מעדיף אוכל מאשר תוספי תזונה, יש גם סדר לדברים. אוכל מגיע ראשון, תוספי תזונה מגיעים אחרונים בסדר העדיפויות שלי. אם אנחנו מכניסים מספיק חלבון, יהיה לנו מספיק לאוצין. אם אנחנו ניקח לאוצין בצורה חיצונית כתוסף, ולא נכניס את שאר חומצות האמינו, אנחנו יכולים לפגוע בתהליך, והתהליך לא יתרחש בצורה אופטימלית כמו שהיינו רוצים. הגוף שלנו לא יודע לאגור חומצות אמינו, הוא לא יודע לאגור חלבון. לצערנו הוא יודע לאגור שומן, והוא יודע לאגור סוכר בצורה של שומן, כמעט בלי סוף. לכן כדאי להגיע לצריכת חומצות האמינו החיוניות, ובכלל בכל ארוחה להקפיד להגיע לרמת החלבון של 25-40 גרם, תזכרו את זה. בשר מכיל כמות גבוהה של חלבון, לעומת מזון מן הצומח. זה אומר שאם אתם טבעונים, אתם צריכים רק לבדוק את רמת צריכת החלבון היומית. בכל מקרה, בבשר יש את המגרעות ויש את ההטבות שבו. אז תשימו לב איפה אתם על הסקאלה, ואם אתם טבעונים, פשוט שימו לב כמה חלבון אתם צורכים בטוטל. אם אנחנו במטרה של לבנות שריר, אז אנחנו רוצים 3-4 פעמים ביום להכניס חלבון, כדי לוודא שיש לנו מספיק חלבון שיבנה לנו את השריר שהתאמנו עליו. כדי לבנות שריר, אם אנחנו מתמקדים בבניית שריר, עדיף לאכול 3 או 4 פעמים ביום, לעומת הצום לסירוגין, דבר שאני כן עושה, אבל בתקופה שאני יודע שאני רוצה לעלות במסת שריר, אני אוכל 3-4 פעמים ביום, וכמובן אני שם לב לכמות החלבון, וזה להפך מצום לסירוגין, בזמן שאני רוצה לרדת באחוזי שומן, שזאת המטרה העיקרית שלי.
אנחנו צריכים לשים לב מתי אנחנו מתמקדים בבניית שריר ומתי אנחנו מתמקדים בשריפת שומן. למרות שיש גם סרטון שהסברתי שאפשר לעשות את שניהם, לא ביעילות כזאת טובה, אבל עדיין לאורך זמן זה יעיל ובריא. בקצרה, אם אתם רוצים להיות בגירעון קלורי, לרדת בשומן ועדיין לפתח קצת שריר או לשמר את השריר, ואתם עושים צום לסירוגין, שימו לב שבחלון האכילה שלכם, ולא משנה כמה השעות, אתם יכולים לאכול בין 3 ל-4 פעמים ביום, ולהגיע לרמת החלבון המספקת כדי לתמוך בבנייה ושמירה על השריר. צום שהוא מעבר ל-16 שעות יכול להקשות עלינו להגיע לרמת החלבון הנצרכת היומית המומלצת לבניית שריר. מה זה אומר? שאני אומר לכם עכשיו לא לעשות צום לסירוגין? לא. אני אומר שתקופתית אנחנו יכולים לבחור את המטרה שלנו. אי אפשר לאכול את העוגה, להשאיר אותה שלמה וגם להיות רזים. סתם, אפשר לאכול עוגה, אפשר לעשות את הדברים האלה כשאנחנו עומדים בכללים מסוימים ואנחנו לפעמים גם משחררים, ואנחנו נראה את זה בהמשך. אני נתקל בהרבה אנשים שאחרי שהם עשו צום לסירוגין, מיישמים צום לסירוגין, עדיין לא רואים ירידה במשקל, או שאחרי שהם ירדו קצת הם רואים פלטו. ויכול להיות שאחד הדברים זה שהם לא הכניסו מספיק חלבון, והם לא חישבו את זה, או הם לא היו מודעים לרמת חלבון, ויש כאלה שרק עשו צום לסירוגין, ואכלו מה שבא להם, מתי שבא להם. זה אומר שהם הכניסו גם מזון מעובד, וגם ממתקים ועוגות, וזה לא עובד ככה, לא לשיטתי. צריך לזכור שצום הוא כלי לירידה במשקל, והוא לא הכלי היחיד או הכלי שמבטיח לנו ירידה במשקל. אני מאוד אוהב את הכלי הזה, ואני מאוד אוהב להשתמש בו בצורה מסוימת. כי אם אנחנו לא נשמעים לכללים אחרים, אנחנו יכולים להגיע לפלטו, או בכלל לא לרדת בתהליך שלנו. העצה הבאה לשריפת שומן יעילה ועלייה במסת שריר, זה תוכנית אימונים מסודרת. אם יש לכם מאמן כושר כמוני, או מאמן כושר טוב, הוא יעשה את העבודה בשבילכם. אבל כאן אני רוצה לתת כמה guidelines, כמה קווים מנחים, איך כדאי לבנות את שגרת הכושר שלכם, כדי להגיע להישגים טובים ומהירים. אנחנו נתמקד בשני סוגים של אימונים. הסוג הראשון יתמקד בשריפת שומן, והסוג השני יתמקד בעלייה במסת שריר. אנחנו נשלב את שני הסוגים. לשריפת שומן מומלץ לרוץ או להתאמן בצורה אירובית כ-45 דקות, 4 פעמים בשבוע, בקצב מסוים. הקצב נקרא זון 2 למי שמכיר, ומי שלא מכיר זה קצב שאתם יכולים לדבר, אתם לא חייבים לדבר, אבל זה קצב שאם הייתם רוצים, יכולתם לדבר. ו4 פעמים בשבוע, אם לא הגעתם לשם, אתם צריכים לבנות את זה בהדרגתיות. אימון האירובי הזה, וגם העקביות באימון הזה, יגרום לנו לצפיפות יותר של משהו שנקרא מיטוכונדריה. מיטוכונדריה בתוך התא זה מקור האנרגיה. בעצם התאים שלנו יש בהם הרבה רכיבים. אחד מהם זה עברון שנקרא מיטוכונדריה, ושם נעשית כל פעולת יצירת האנרגיה. והמיטוכונדריה יכולה לקחת שומן כמקור אנרגיה, ויכולה לקחת גם דברים אחרים כמקור אנרגיה. מה שקורה כשאנחנו עושים הרבה פעילות אירובית, יש לנו יותר מיטוכונדריה כאלה. על ידי אימון אירובי אנחנו משפרים שני דברים במיטוכונדריה. קודם כל הצפיפות, כמה כאלה יש לנו בתאים, והדבר השני זה היעילות של המיטוכונדריה בשריפת שומן. ככל שיש לנו יותר אימונים אירוביים, אנחנו גם מגדילים את הצפיפות וגם את היעילות של המיטוכונדריה שטובה לנו לשריפת שומן מואצת. הסוג השני של האימון זה אימוני כוח. ואם יש לכם מאמן כושר שהוא טוב ויודע מה לעשות, אין לכם בעיה, אתם יכולים לדלג על החלק הזה. אבל אם אתם רוצים לעשות אימונים כמו שצריך, לפחות תיקחו הדרכה, לפחות פעם אחת בחודש, לדעת מה אתם עושים כדי לא לעשות נזק וגם כדי להגיע לתוצאות. כמובן, ככל שאנחנו עולים במשקלים וככל שאנחנו עושים פעילות עצימה יותר, יש יותר סכנה בפציעה, ולכן אני אומר לכם, קחו מאמן כושר, תשקיעו בזה לפחות את הקצת, וכמובן, מי שיכול להרשות לעצמו מאמן כושר בכל אימון, זה לגמרי מבורך. באימוני הכוח אנחנו רוצים להתמיד, לעשות את אותו אימון, ואחר כך לשנות כל כמה חודשים. ועם הזמן להוסיף משקלים.
אם אנחנו לא עושים משהו שהוא נקרא Progressive Overload, זה אומר שככל שאנחנו מתקדמים ואנחנו מסוגלים ליותר, אם אנחנו לא מתאספים, אנחנו לא משיגים את התוצאה שאנחנו רוצים, אנחנו לא מגרים את השריר במידה שהיינו רוצים לגרות אותו כדי שהוא יתפתח. אנחנו צריכים לגרות אותו ממש טוב, כמובן שימו לב לא להיפצע ושימו לב שתתייעצו עם גורמים מקצועיים לתנועות שלכם ואולי אפילו למשקלים שלכם. תראו שאתם לא מעקמים את הגב, שאתם לא שוברים איזה משהו, שאתם לא מעמיסים על עצמכם משקלים במנחים לא נכונים. זה יכול להיות מאוד לרועץ בתהליך ההרזיה שלכם. אנחנו לא רוצים פציעות. אנחנו רוצים להימנע מפציעות. עדיף שתעשו בעצימות מועטת ולא תיפצעו, מאשר תעשו בעצימות מקסימלית ותגיעו לפציעות. אנחנו כאן לא אתלטים ואנחנו לא מייצגים את המדינה ברמת משקולות. אז אנחנו לא נדחק את עצמנו עד הסוף כמו שעושים הספורטאים המקצועיים. באופן כללי, עצימות גבוהה, זה אומר משקל גבוה, זה בין 5 ל-10 חזרות, זה מה שמפתח לנו את השריר ברמה טובה. אני מעדיף שתתחילו בעצימות נמוכה יותר, בין 10 ל-15 חזרות, ועם הזמן, אחרי שתעברו את התקופה הראשונה, והתקופה הראשונה של מי שעדיין לא יתאמן בעצימות כזאת, זה כאבי שרירים. בהתחלה אתם תחוו משהו שהוא נקרא DOMS, Delayed Omni Muscle Soreness. זה אומר כאבים לא ביום האימון, ולפעמים אפילו לא למחרת, לפעמים לוקח יומיים או 3 עד שחווים את הכאבים מהאימונים, שפתאום אם נכנסנו למשטר אימונים של כושר. בגלל זה אני אומר לפחות בתקופה הראשונה, מי שלא מכיר את האימונים, ללכת למאמן כושר, להתייעץ איתו, ולדעת שאתם עושים את התנועות בצורה טובה. אנחנו עומדים להגיע לעצה החשובה ביותר, שעוטפת ומסיימת את הסרטון הזה, וכמו שאמרתי, בלי העצה הזאת אנחנו לא נצליח לעשות אופטימיזציה של הדברים הקודמים שאמרתי. זה אומר שהדברים הקודמים שאמרתי, ועכשיו אנחנו נעבור עליהם, לא יעבדו טוב אם לא ניישם את העצה האחרונה. דיברנו על גירעון קלורי, חשוב מאוד. הדבר השני, הורדת סוכר מוסף. הדבר השלישית זה להגביר את צריכת החלבונים. הדבר הרביעי זה הכרת רמת החלבונים הנדרשת עבורנו. הדבר החמישי זה תוכנית אימונים אופטימלית. והעצה השישית והנוספת לסרטון הזה זה שינה טובה. על שינה דיברתי בפרק שלם בתוכנית הליווי שלי, ואני מצרף למושג שינה גם סטרס. כשאנחנו מנהלים את השינה שלנו, אנחנו מנהלים את הסטרס שלנו, כל הדברים האחרים הרבה יותר טבעיים, הרבה יותר קלים. השינה הטובה יכולה לשפר לנו את התגובה של הגוף שלנו לסוכרים, לפחמימות, ביום שאחריה. ודיברתי על זה באחד הסרטונים שלי. בעיקרון, 7 שעות שינה זה השעות המומלצות לרוב האנשים. ולמה שינה ולמה אני עומד על כך? יש לי משולש שנקרא משולש 3 הדברים החשובים ביותר כדי שאנחנו נשרוף שומן. אחד מהם זה אימונים, השני זה תזונה, והדבר השלישי זה שינה. אם אנחנו נשמור רק על המשולש הזה, אנחנו כבר על דרך המלך בדרך שלנו להרזיה. תזונה נכונה ואימונים הם 2 אסטרטגיות להורדת ההורמונים האלו. חשוב לזכור שצריכים לשלוט באספקטים אחרים של החיים או אורח החיים שלנו כדי להשיג שליטה על ההורמונים שלנו. שינה וניהול סטרס זה מה שעוזר לנו לשלוט בהורמונים האלה. ואני אסביר. אמנם חוסר שינה ורמות סטרס גבוה אין בהם קלוריות, אבל הם יכולים להיות לנו לרועץ בדרך שלנו להרזיה יעילה. הם מכתיבים את אופן התנהגות ההורמון קורטיזול, שיכול לשחרר סוכר מהמאגרים שלנו למחזור הדם, ובכך להעלות גם את האינסולין. אינסולין עושה 2 דברים עיקריים שצריך לזכור. הדבר הראשון זה הורמון ההגירה. הוא אוגר לנו ואנחנו לא רוצים שהוא יאגור לנו כמובן שומן. הדבר השני זה אינסולין אוחז בשומן וגורם לשומן לא להתפרק או להקשות את הפירוק של השומן, ואנחנו לא רוצים שזה יקרה. אז אם טיפלתם בגורמים הראשוניים שהצגתי ולא ייחסתם חשיבות לשינה וסטרס, ההורמונים עובדים לרעתנו. ובכך
שלא השתלטנו עליהם, יש לנו רעב מוגבר ופחות שובע. אכילה רגשית זה דבר ממשי ומתרחש גם אצלי, וזה גם קרה לי בתקופה שבה זוגתי חלתה בסרטן. אני הייתי צריך לתמוך גם בה וגם בילדים. אני בעצמי אכלתי אכילה רגשית והעליתי למשקל של 100 קילוגרם. אכילה רגשית מובילה אותנו במיוחד לבינג'ים, וכשאנחנו מחפשים משהו לאכול, אנחנו מחפשים דווקא את הפחמימות. ופחמימות בתהליך מסוים גם יכולות להפוך לשומן, וגם, כמו שאמרתי, מקפיצים את האינסולין, אוחזים בשומן, אוגרים יותר, וזה כדור שלג שלא נגמר. על אכילה רגשית גם עשיתי סרטון שאתם חייבים לראות, אתם תראו פה קישור לסרטון הזה. שורה תחתונה, 1. אי אפשר לנצח שינה גרועה. היא תוביל אותנו לבריאות ירודה ולהאטת הקצב של שריפת השומן, גם אם נעשה דברים אחרים וטובים לירידה במשקל. והדבר השני, אימונים גופניים. כן, ואני יודע, אפשר לרדת במשקל גם בלי להתאמן, אבל מי שלא התחיל, אני ממליץ להתחיל להתאמן בהדרגתיות, ומי שממשיך, מעולה להמשיך ככה ואולי לשפר איפה שאפשר. אהבתם את הסרטון? יירשמו לערוץ ואפילו פעמון כאן, עשו לי לייק, זה מאוד חשוב, אפילו רק בשביל האלגוריתם. תרשמו לי בשביל האלגוריתם, זה מאוד יעזור לי להמשיך לעשות לכם סרטונים כאלה. אם אתם צריכים תמיכה באימוץ ההרגלים האלה שדיברתי עליהם כאן בסרטון הזה, אתם מוזמנים להצטרף לתוכנית הליווי של עושים את הסוויץ', התוכנית המלאה, בה אני אעבור איתכם גם בלייב פעם בשבוע למשך 10 שבועות. לחצו כאן על הקישור למטה כדי לקבל פרטים להרשמה. ותזכרו, בסופו של דבר, הכל בראש.